פרק כף גימל. ויאמר בלעם אל בלק, בנה לי בזה שבעה מזבחות, והכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. ויעש בלק כאשר דיבר בלעם, ויעל בלק ובלעם פר ואיל במזבח. ויאמר בלעם לבלק, התייצב על עולתך ואליך, אולי יקרא אדוני לקראתי, ודבר מה יראני והגדתי לך, וילך שפי. ויקר אלוהים אל בלעם ויאמר אליו, את שבעת המזבחות ערכתי, ואה על פר ואיל במזבח. וישם אדוני דבר בפי בלעם ויאמר, שוב אל בלק וכה תדבר. וישוב אליו, והנה ניצב על עולתו, הוא וכל שרי מואב, וישא משלו ויאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב, מהררי קדם, לך ארה לי יעקב, ולך זועמה ישראל. מה אקוב לא כבו אל, ומה אזעום לא זעם אדוני, כי מראש צורים הראינו, ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מי מנע עפר יעקב, ומספר את רובע ישראל? תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו. ויאמר בלק אל בלעם, מה עשית לי לקוב אויבי לקחתיך, והנה ברכת ברך? ויען ויאמר, הלא את אשר ישים אדוני בפי, אותו אשמור לדבר. ויאמר אליו בלק, לך נעיתי אל מקום אחר אשר תראינו משם, אפס קצהו תראה, וכולו לא תראה, וכוונו לי משם. ויקחהו שדה צופים אל ראש הפסגה, ויבן שבעה מזבחות, ויעל פר ואיל במזבח. ויאמר אל בלק, התייצב כה על עולתך, ואנוכי יקרא כה. ויקר אדוני אל בלעם, וישם דבר בפיו, ויאמר, שוב אל בלק וכה תדבר. ויבוא אליו, והנו ניצב על עולתו, ושרי מואב איתו, ויאמר לו בלק, מה דיבר אדוני? ויישא משלו ויאמר, קום בלק ושמע, האזינה עדיי בנו ציפור, לא איש אל ויכזב, ובן אדם ויתנחם, ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה, הנה ברך לקחתי, וברך ולא אשיבנה, לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו, ותרועת מלך בו. אל מוציאם ממצרים, כתועפות ראם לו, כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל. כעת יאמר ליעקב ולישראל, מה פעל אל? הן עם כלבי יקום, וכארי יתנסה, לא ישכב עד יאכל טרף, ודם חללים ישתה. ויאמר בלק אל בלעם, גם קוב לא תיקובנו, גם ברך לא תברכנו. ויען בלעם ויאמר אל בלק, הלא דיברתי אליך לאמור, כל אשר ידבר אדוני אותו אעשה. ויאמר בלק אל בלעם, לך נא אקחך אל מקום אחר, אולי ישר בעיני האלוהים, וכבו אותו לי משם. ויקח בלק את בלעם ראש הפעור, הנשקף על פני הישימון. ויאמר בלעם אל בלק, בנה לי בזה שבעה מזבחות, והכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. ויעש בלק כאשר אמר בלעם, ויעל פר ואיל במזבח.